שנה טובה לכל בית ישראל. שנה מבורכת. שתדעו אהבה גדולה. ומאוד חשוב לרקוד. והרבה מוזיקה טובה. שישי בידיעות אחרונות, 7 ימים במהדורת ענק בשני חלקים. עם כל הסיפורים הכי חמים, הכי מרגשים והכי מעניינים שלא תוכלו להפסיק לקרוא. וגם Augmented Reality, העיתון והאפליקציה שוב מחוללים קסמים. שנות טובות של פעם, פרויקט קסום בתלת ממד עם כל הכוכבים. המון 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 עושר לכל עם ישראל. וחידון בתלת ממד. כל הכבוד. שלי בריאות. שיהיו בריאים ואוכלו מלא דברים בריאים. חברים, השנה יהיה טוב. שתהיה שנה פוריה, שנה מבורכת. שנה טובה. שישי, רק בידיעות אחרונות. 7 ימים במהדורת ענק, בשני חלקים. ידיעות אחרונות, העיתון של המדינה.